ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. ברשות אל חי אמת ויציב, אתרגם פרשת ואברהם סיב, ואברהם סיב על ביומין, ואדוני בריך ית אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו, סימנה ידך תחת ירחי. ואמר אברהם לעבדי סבא די ביתי די שליט בכל דילי שביך עד ידך תחות ירקי. ואשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. וקיים מהלך בממרד אדוני אלהד ישמעיה ולהד הרם דלת יסביתת לברי מבנת כנען העד ינה יתב בן ההון. ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אישה לבני ליצחק. אלא אין להראי ולילדותי תזיל ותישא ותתע לברי ליצחק. ויאמר אליו העבד אולי לא טובה האישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת, אהשב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ואמר לעבדם האם לטבת את הלמטב אתראי להרעתם הטבתם את ברך להרעד נפקתם איתמן. ויאמר אליו אברהם ישמר לך פן תשיב את בני שמה. ואמר לאברהם מסתמר לך דלמה
נתתי ויד ברי לתמן. אדוני אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, וישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. אדוני אלעד ישמעיה דידבר אני מבית אבא ומערי ילדותי, ונמלא לי ונקיים לי לממר לברך את עניית הרדה וישלח קודמך ותישא ותתא לברי מתמך.